שלום, שמי אלון כהן. אנחנו נדבר היום על ביקורת שנערכת על טכנולוגיית המידע. אנחנו כמובן לא נוכל להקיף את כל הנושא, אבל בהחלט נעסוק במספר היבטים מרכזיים, עקרונות וקווים מנחים שקשורים לביקורת שנערכת על טכנולוגיית המידע. ראשית, מה זו ביקורת? לפניכם הגדרה למונח ביקורת, הגדרה שמתבססת על מספר פרמטרים, ואנחנו כמובן נסביר אותה בהרחבה. ביקורת היא פעילות שמתבצעת בכפוף לתקנים מקצועיים, על בסיס תקופתי, על ידי גורם בלתי תלוי באישות המבוקרת, כל זאת במטרה לחוות דעה מקצועית על אפקטיביות הבקרות הפנימיות הפועלות באישות המבוקרת. תקנים מקצועיים, אחד המושגים הראשונים שאנחנו נתקלים בהם בהגדרה, הוא המונח תקנים מקצועיים. תקנים מקצועיים ישנם למכביר, לשכת רואי החשבון מפרסמת תקנים מקצועיים, תקני ביקורת, לשכת המבקרים הפנימיים בישראל, וכמובן הלשכה העולמית, ה-IIA, גם הם מפרסמים תקנים, אלא שאלה הם סטנדרטים לביקורת פנימית. ואני יכול להזכיר בנוסף את איסאקה, האיגוד הבינלאומי לביקורת והבטחת מערכות מידע, אשר מתקין תקנים לביקורת על טכנולוגיית המידע. כפי שניתן לראות, ההגדרה של ביקורת מורכבת ממספר היבטים ומונחים, ואנחנו נפרק אותם עכשיו אחד אחד. המונח הראשון מתייחס לתקנים מקצועיים. תקנים מקצועיים הם סטנדרטים והנחיות מקצועיות שמתפרסמים על ידי גופים מוסמכים שונים, כמו למשל לשכת רואי החשבון, לשכת המבקרים הפנימיים, לרבות הלשכה העולמית, איסאקה, האיגוד הבינלאומי לביקורת והבטחת מערכות מידע ועוד. אותם גופים מתקינים תקנים מקצועיים שמטרתם להנחות את המבקר, בין אם מדובר במבקר שעוסק בביקורת חשבונות, ובין אם מדובר במבקר שעוסק בביקורת פנימית, לגבי האופן שבו עליו לפעול כאשר הוא עורך את עבודת הביקורת. אותם גופים ומוסדות שהזכרתי מסמיכים מבקרים, רואי חשבון, מבקרים פנימיים לעסוק במקצוע, זאת באמצעות הסמכות ורישיונות שהם מעניקים. לשכת רואי החשבון בישראל ומועצת רואי החשבון מעניקים רישיון רואי חשבון למי שעומד באותם מבחנים וקריטריונים כמו התמחות. איסאקה, האיגוד הבינלאומי לביקורת והבטחת מערכות מידע, שהסניף הישראלי שלו הוא האיגוד הישראלי לביקורת והבטחת מערכות מידע, אותו גוף בינלאומי מעניק הסמכות שונות בביקורת מערכות מידע כמו סיסה, ובהבטחת מערכות מידע CSAM, לאחרונה גם Seagate ו-C-Risk בממשל טכנולוגיית מידע ובניהול סיכונים בהתאמה, למי שעומד בקריטריונים של בחינה וניסיון מקצועי רלוונטי. ה-IIA, הלשכה העולמית לביקורת פנימית, מעניקה הסמכה שנקראת CIA למי שעומד בקריטריונים להסמכה זו, וכך אפשר להמשיך הלאה. למעשה, צריך לבוא ולומר שעמידה באותם סטנדרטים מקצועיים וקבלת אותם הסמכות בינלאומיות ורישיונות משקפים לציבור שאותו מבקר מבצע את עבודת הביקורת בסטנדרטים ועל פי ההנחיות המקצועיות הראויים והמתקדמים ביותר.